שלום לכולם, פה אלון, והיום נשחק מיינקראפט פוקט אדיטון, הגרסה החדשה שיצאה 0.12.1. כן, הגרסה עם הגיהנום, ספרי כישוף ועוד. היום אני רוצה לעשות סדרת סורווייבל שלא הרבה עשו. אז מה שמיוחד שאני אעשה מכרה ענקי, ובעזרת המכרה אני אמצא מלא יהלומים, מלא. כן, המטרה שלי זה למצוא הרבה יהלומים והרבה חומרים, ואז ברגע שיהיה לי מספיק אני אעשה בית, ילך לגיהנום ויעשה את כל השאר. כן, בסדר, אז בואו נתחיל. אני אחצוב קצת עצים, כן, ואז שיהיה לי מספיק אני אכין פיקקס, אחצוב אבן, זה גרבל, לא, חשבתי שזה אבן, לא רואים פה כל כך טוב. אוקיי, אמא, אני לא רואה כלום. טוב, אוקיי, ברגע שיהיה לי מספיק אני פשוט אעשה לי מכרה ענקי, אני אעשה בו מלא דברים. כן, ואחרי זה אני מתלבט אם לעשות פשוט בית תת קרקעי או לעשות אותו בתוך הר כזה. כן, אולי אני לא רואה כלום. טוב, אני אצא מפה. יש לי את הגרבל, אני אקח גם את זה. אוקיי, אני אכין לי פה סטונקס, יופי, וקצת עצים אני צריך לעצמי. אוקיי, אז בפרק הזה אני רוצה שנתחיל לעשות מכרה. כן, ובפרק הבא כבר נתחיל אולי לחפש יהלומים, אני לא בטוח, אולי נראה. כן, אני רוצה גם כמה פרקים אני אעשה על מפות. אני אעשה גם מי שאוהב פייב נאיטס אט פרדיס, אני אעשה מוד אם מישהו רוצה. אני אעשה הרבה מודים ודברים. כן, אני אבנה עם זה עץ. כן, יופי. עכשיו אם כבר אני אבנה לי שתי פיקקסים כאלה ומקלות. יאללה, איפה נתחיל את המכרה? תקשיבו, כאילו יש פה סיכוי ממש טוב לכפר, אז ברגע שאני אסיים את המכרה אולי אני אחקור פה את האזור הזה, ובינתיים אין לי זמן לזה, אז בואו נתחיל את המכרה. אוקיי, נראה לי שאני פשוט אכין לי שוול, זהו. אוקיי, יאללה. טוב, נמאס לי. יופי. יופי, טוב ממני גרבל. כן, יופי. לא, אחד יותר מדי. כן, זה יהיה טוב. יופי. אמא, נו, יופי, יאללה. כן, זה איירון? אני חייב להכין לי פה לפידים. אני אחמם את זה. אני אשים פה כמה כאלה. לא, זה לא איירון, חבל. טוב, נמשיך. אוקיי, הלפידים מוכנים. אני פשוט יעלה יופי.
תקשיב, אני רוצה כזה, אני עשיתי לעצמי משימה שב5 פרקים הראשונים אני אשיג לעצמי דיימונד, כי אני רוצה שתתקדם מהר הסדרה הזאת, לא הייתי כזה, כן, אני לבה, אולי, אמא, אז איך אני נכנס לפה? אמא! אולי, אמא, אמא, פחם, זה טוב. יש פה הרבה, די, זה מאוד טוב. ניקח פה את הפחם ואני אמשיך לחקור את המנהרה. איירון. אוקיי, מצוין. אני אכין מזה פיפקס ואני אחצוב איתו. יופי. בואו נראה. 6 ופחם. גיליתי עכשיו גם עוד מנהרה. רק כי הייתי צריך פחם. אוקיי, זה דפוק, אבל בסדר, נזרום. אני אקח לי פה עוד קצת פחם ואז נרד. נרד. אמא. נרד מפה. איירון. אני אקח את זה. תודה. עוד איירון. אני אקח גם אותו. שמעתי עכביש? לא. נראה לי שכן. בואו נמשיך את המכרה. יאללה, נמשיך אותו מפה. זהב! אוקיי, נראה לי שפשוט המכרה הזה בא ואומר לי, תחצוב פה בטוח תמצא דיימונד. מה זה? אני משיג פה דברים. אני אחמם את זה. לא, 2 מספיק. כן. נמשיך מפה. המטרה שלי היא להגיע למקום שהגובה שלו הוא גובה של יהלומים, ואז שם למצוא. אני צריך לפחות 5. המשך. זה מה שאני חושב שזה. אמא, לעלות מיד. אוקיי. אולי בדרך אני אכין לי חרב. חרב קטנה להגנה עצמית. נכין לי 2 פיפקסים. אוקיי. אוקיי, יופי. נעלה. נכין לי עוד פיקס. ירד. וואו. אמא! אוקיי, באמת שאין לי כוח עכשיו למפלצות.
קודם כל, האמת, אני אעלה לקחת את הדיימון, את האיירון שלי. נזוז. זאת נראית לי חתיכת מערה. נשים את זה פה. מצאתי דיימון, וזה מרגיש כל כך טוב. נה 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 נה, ועוד כמה מילים שאני לא זוכר אותם. קיצר, מצאתי דיימון, הלוואי שזה לא רק אחד, זה רק אחד. כן. טוב, נמצא עוד. לפחות מצאתי אחד. רגע. נכין לי עוד לפידים. אוקיי. אני אקח לי מפה. כן, עכשיו אני רוצה לחזור ללמטה. אני אחזור בחזרה לגובה הזה. אוקיי, אני אחצוב פה ליד הלבה.